תקשיבי, דיברתי עם המאבטחים, אין אבטחה הבוקר, אין שום דבר, דיברתי גם עם וגם עם הם אומרים שאין אבטחה. נכון, הקטע זה שמת תחילת שנה לנו יום לא. אני לא יודעת את מה, אני לוקח את מה. אנחנו בגלל זה לא מוצאים לחצר, אין אבטחת איתנו. אני לא מוצאים לחצר. תחשוב שמישהו מגיע לבטוח, תחשוב, זה רק נשים פה, כלום אין עלינו. אנחנו לא מוצאים לחצר, לא יכולים לעשות דיברתי, חשבתי שאולי יגיעו, אין שום דבר, אומר לי, מתוך 1,900 בתי גן, אומר לי רק 30 מאובטחים. כן. צופיה ראשונה. יא, מאיה, מה את הולכת? כן. את הולכת הביתה? למה את הולכת? אבא עולה ושומר עלייך, נכון? אבא דואג לך. אבא דואג לך. נכון? ביי, להתראות. להתראות, וואי, מאיה. מקווה שנשאר פה עם ילדים, שלא יתראו כולם.